אנחנו עושים במסכת מאי, פרק א', משנה ב'. חשוב להקדים שבלימוד מסכת מאי, יש באופן יחסי קושי מסוים ביחס לשאר מסכות שבש"ס, זה שמסכת מאי שורשה מסכתות תרומות, מעשרות ומעשר שני. הלכות תרומות, כתוב בעיקר הלכות תרומות, הלכות מעשרות, בעיקר הלכות מעשרות, מסכת מעשר שני, בעיקר למעשר שני, כמובן הדברים מתחברים קצת, מסכת דמאי מדברת על ההלכות של אותם המסכתות, רק מה הדין בדמאי בזה, כמו שהסברנו כבר משום קודם, שדמאי זה כשאדם קונה תבועה מעם הארץ, קונה או מקבל מתנה תבועה מעם הארץ, ועם הארץ הם את התרומה הגדולה נוהגים להפריש, כולם היו מפרישים בזמנם, ושאר ההפרשות, מעשר ראשון, תרומת מעשר, מעשר שני ומעשר עני, רובם היו מפרישים, מאותם לא היו מפרישים, מדאורייתא אפשר לסמוך על הרוב ולהקל, אבל מדרבנן תקנו שחייבים לחוש למיעוט ולהחמיר. ואז, עכשיו השאלה, בכל פרט בפרטי דיני תרומות ומעשרות, מה הדין כשזה דמאי? יש דברים שבדמאי בכלים יותר, זה באופן כללי שורש מסכת דמאי. אז מלא, הרבה פעמים יש הלכה קצרה מאוד בדמאי, שכתובה מסכת דמאי, שכדי להבין אותה, צריך קודם לדעת, ללמוד הלכות חשובות למסכת תרומות ומעשרות ומעשר שני. אז הדברים לפעמים יוצאים יותר ארוכים בלימוד מסכת דמאי מאשר במסכתות אחרות. עכשיו אנחנו עושים בפרק א' של דמאי משנה ב', כדי להבין את המשנה הזאת צריך לדעת הרבה הלכות בהלכות מעשר שני, ששורשם במסכת מעשר שני. אז השתדל בלי נדר להסביר על מקום שיוכל. אומרת המשנה, הדמאי אין לו חומש, זה ההלכה הראשונה, מה הכוונה? בחילול של מעשר שני יש הלכה של חומש. הגם שבמקום העיקרי שבו כתוב דין מעשר שני בתורה בפרשת ראה, פרק י' מפסוק כ"ב עד פסוק כ"ו, לא נזכר שם העניין של חומש. וגם בפרשת כי תצא, לא כי תצא, בפרשת כי תבוא, שגם כן מוזכר שם מעניין של מעשר שני כמה וכמה הלכות, אז גם כן לא מוזכר שם חומש. בכל אופן, יש הלכה של חומש שכתובה במקום אחר, מפרשת בחוקותיי. סוף פרשת בחוקותיי, סוף חומש ויקרא. זה דבר מאוד מחודש, כי עיקר דיני מעשר שני כתובים רק בחומש דברים, אבל בקצרה כתוב דין מעשר שני בחומש ויקרא, בסוף חומש ויקרא, ושם כתוב רק שם, כתוב את הדין של חומש, וכך כתוב שם, בפרק כ"ז, פסוקים למד ולמד א', בכל מעשר הארץ, אני קורא בלי נדר בסוף חומש ויקרא, סוף פרשת בחוקותיי, בכל מעשר הארץ, מזרע הארץ, מפרי העץ, לאדוני הוא, חודש לאדוני, ואם גאול יגאל איש ממעשרו, חמישיתו יוסף עליו. אני חוזר שוב בלי נדר. בכל מעשר הארץ, מזרע הארץ, מפרי העץ, לאדוני הוא, קודש לאדוני, ואם גאול יגאל איש ממעשרו, חמישיתו יוסף עליו. למה באמת הדין של חומש כתוב כאן ולא במקומות שכתוב יותר באריכות על מעשר שני, בעיקר בפרשת ראה פרק י"ד וגם בפרשת כי תבוא פרק ו'? התשובה היא שבפרשת בחוקותיי בפרק כ"ז כתוב שם את דיני ערכין ודיני הקדשות וגאולת הקדשות. ושם מוזכר חומש לעניינים אחרים. אז אגב שמוזכר שם חומש לעניינים אחרים, אז מוזכר גם הדין של חומש של מעשר שני. יש שם בפרק כ"ז, התחילה יש פרשת ערכין, אחרי זה דיני קורבנות. אז כתוב שם שבהמה שנפסלה באיזה סיבה מקורבן, שפודים אותה, אז צריך להוסיף חומש ככה, כתוב שפרק כ"ז פסוק י"ג על בהמה, ואם גאול יגלנה, יסף חמישיתו על הרכיכה. אחרי זה על הקדש של בית כתוב, שאפשר לפנות אותו,
כאשר יעריך אותו הכהן כן יקום, אבל כתוב בסוף תתבב, אם המקדיש יגאל את ביתו, אם מישהו אחר גואל, לא צריך להוסיף חומש. אבל אם המקדיש גואל, צריך להוסיף חומש. אם המקדיש יגאל את ביתו, וסף חומש יתכס ורקחה עליו, והיה לו. בסוף תתבב. גם לגבי שדה אחוזה, כתוב שפודים אותו לפי המחיר, וכתוב בסוף יוצאת, ואם גאול יגאל את השדה המקדיש אותו, וסף חומש יתכס ורקחה עליו, וקם לו. הרי זה שוב פעם על פדיון של בהמה, שלא רואים על הקומת פסוק הזין. ואם בבהמה טמאה, הוא פדה בערכך וסף חמישיתו עליו, אם לא יגאל, ונקר בערכך. אז ארבעה פעמים כתוב קודם, וענייני קדושה ששייכים לבית המקדש, עניין של חומש. בבהמה, ואחר כך בהקדש בית, ואחר כך בהקדש שדה אחוזה, בהקדש שדה אחוזה, ושוב בעניין בהמה. בפסוקים, יוד ג' תתוו יוד תת וכף זין. יוד ג' תתוו יוד תת וכף זין. אז לכן התורה צירפה שם גם את העניין של חומש ומעשר שני. התורה כתבה שם בקיצור את הדין של מעשר שני וכל מעשר הארץ מזרע הארץ מפרי העץ לאדוני וקודש לאדוני. ובמשיכה התורה, פסוק למדל, ואם גאול יגאל איש בעצמו חמישיתו יוסף עליו. לצרף את חמישה ענייני החומש זה לזה. מעניין שהמספר הוא חומש, זה כתוב בפרשה חמישה פעמים על חמישה דברים. אז זה בפרק כף ז', זה מתחיל העניין של פדיונות, בפסוק י' א', ונגמר, בפסוק למד א', 21 פסוקים, שבהם, בחמישה מתוכם, כתוב עניין של חומש, י' ג' ת' ו' ת' כ' ז' ולמד א', ארבע, שתיים בענייני בהמות, שתיים בענייני נכסים, ואחד בעניין מעשר שני. אז זה הסיבה שבשונה משאר הלכות מעשר שני, כתוב את ההלכה הזאת של חומש, בסוף פרשת בחוקותיי. וייתכן שעיקר מה שבכלל נכנס שם, העניין של מעשר שני, זה לצורך לכתוב שם את הדין של חומש. אבל יש לנו עוד דבר שכתוב, חשוב שכתוב במעשר שני, רק שם בפרשת בחוקותיי, והוא לא כתוב בפרשת ראה, שזה שם הפרשה העיקרית של מעשר שני. הוא גם לא פסוק כתוב בפרשת כי תבוא יחד עם ביאור מעשרות ובידוי מעשרות. והוא שכתוב פה פרשת ברוקותיי וכל מעשר הארץ מזר הארץ מייעץ לאדוני הוא קודש לאדוני. אז הגמרא דורשת מזה שמעשר שני ממון גבוה, יש מחלוקת תנאים, במסכת קידושין דף נ"ד, האם מעשר שני ממון אדיוט או ממון גבוה, בדף נ"ב עד נ"ד יש שם מחלוקת בעניין הזה, ובעוד מקומות מש"ס, ולהלכה אנחנו פוסקים שמעשר שני ממון גבוה. לומדים את זה מהפסוק הזה שכתוב להשם הוא קודש להשם. אז למה הדבר הזה כתוב כאן בפרשת בחוקותיי ולא כתוב פרשת ראה, פרשת כי תבוא, ייתכן, שזה בא ללמד שהדין חומש נובע מהקדושה שיש לזה. זה לא דבר מוחלט, כי הראשון אמר שמעשר שני ממון אדיוט, וגם הוא מודה שיש בזה דין של חומש. אבל ההלכה שאנחנו פוסקים כמעט אמר מעשר שני ממון גבוה, אז ייתכן שהגורם את הדין חומש זה הממון גבוה שבדבר. כעת, איך אנחנו נוהגים היום בפדיון מעשר שני? פדיון מעשר שני בזמן שמעשר שני היה נאכל, אז היה צריך לדעות אותו בשווי המדויק, בתוספת חומש. כבר הסברנו פעם קודמת, שחומש זה מה שאנחנו קוראים רבע. כי אם המעשר שני שווה 100, אז פודים אותו ב-125, שזה חומש מהסך הכולל של הפדיון. דהיינו רבע מהשווי של הפירות. היום לא נוהגים כך. היום נוהגים לחלל, ולחלל אותו על שווה פרוטה. כמה זה שווה פרוטה?
אז כתוב בפוסקים, זה מתחיל בעריף במסכת קידושין, בפרק ראשון, והרמב"ם בכמה מקומות, והשולחן ערוך בכמה מקומות, והלכות, גם בהלכות נפט הרווי, ויורדי הסמב של סנגדל ועוד מקומות. שווה פרוטה, זה מטבע, אנחנו צריכים מטבע ששווה כמו משקל של חצי שעורה כסף. אם נקרים בצד וניקח משקל עדין, ונשקול בצד אחד, חצי גרגיר של שעורה, בצד שני נשים מתכת כסף, אותו משקל. להקל על המשקל, אפשר לשקול 20 שעורות, ולשים בצד שני מתכת כסף, ואז לחלק את התוצאה ל-40. אומר החזון איש, שהמשקל של 20 שעורות זה גרם אחד. אז ממילא השווי של שווה פרוטה זה כסף במשקל 1 חלקי 40 גרם. וכך פוסק לדינה על פי הקהילות יעקב בספרו שיעורים של תורה. הריף בקידושין דף י"ב עמוד א', ודף הריף זה דף ו' עמוד א', כותב ששיעור פרוטה זה חצי חכה כסף. מה זה חכה? אומר הר"ן על המקום, פירושו לריף שזה שעורה, וחצי חכה זה חצי שעורה. וכך בראש במסכת שבועות פרק שישי סימן א', מביא בשם הריף, ששיעור פרוטה חצי שעורה כסף. וכך פטור בכל של משפט ריש סימן פ"ח, בשם הריף. וכותב הבית יוסף שם, זה דברי הריף הזה בקידושין, דף י"ב. גם הראש בקידושין דף י"ב כותב במשיתות ששום פרוטה זה חצי שעורה כסף, שם הוא לא כותב את זה בשם הריף. אבל יש להעיר שבריף כתוב חצי חכה, ומי שמסביר שחצי חכה זה חצי שעורה, זה הר"ן והראש והטור. יש ראשונים שכתבו לשון חבה, חצי חבה. והתרגום החדש של הרמב"ם בפירוש המשניות לבחורות, כתוב שהתרגום המילולי של תיבת חכה או חבה זה גרעין. אז לפי זה צריך, הפירוש לאיזה גרעין הם מתכוונים, אז זה הר"ן והראש והטור אומרים שהכוונה חצי שעורה. כעת, הכוונה זה לא לנפח של חצי שעורה בצורת מתכת כסף, אלא משקל של חצי שעורה מהצומח, ששוקלים כנגדה בכף המוזניים מתכת כסף. זה קובייה של כסף שאורכה בערך בין 1.4 מילימטר ל-1.41 מילימטר. קובייה באורך ורוחב וגובה כזה, זה הפרוטה של תורה. זאת אומרת, אם ניקח קובייה של כסף שהאורך וכן הרוחב וכן הגובה זה 1.4 מילימטר, זה משהו פחות משווה פרוטה. ואם ניקח קובייה שאורכה וכן הרוחב וכן הגובה 1.41 מילימטר, אז זה קצת יותר מפרוטה.
וכך מבואר גם ברמב"ם בכמה מקומות. מלשכות שקלים פרק א' הלכה ב' וג', נאמר במלכות טוען בניתן פרק ג' הלכה א', והרמב"ם במלכות עירובין פרק א' הלכה י"ב, והרמב"ם במלכות אישות פרק י' הלכה ח', בפרק י"ד הלכת ט"ו, וכולם במלכות ערכים וחרבין פרק א' הלכה ד', וכולם מבואר כך ברמב"ם. שפרוטה זה כסף במשקל של חצי שעורה. השולחן ערוך ויורד דעה סימן רצת גדל סעיף ו על דין פדיון רווי בפרוטה, הוא כותב שפרוטה זה, הוא כותב את החשבון, זה יוצא שם משקל של חצי גרעין שעורה כסף. וכך מוכח גם כך מבואר גם בשולחן ערוך יורד דעה סימן שין למד א' סיף קוף למד ד' לחילול מעשר שני. אז פעמיים לגבי זה, לחילול נטע רווי שדינו כמעשר שני ויורד דעה סימן רצת גדל סיף ו', לחילול מעשר שני ויורד דעה סימן שין למד א' סיף קוף למד ד'. וכך בשולחן ערוך באבן העזר סימן כ"ז סיף א', הוא כותב שיעור הכסף שמקדשים בו משקל חצי שעורה כסף צרוף. בסימן כ"ז סעיף א' כותב שהשיעור זה לתת פרוטה או שווה פרוטה ולקדש בו, ובסעיף י' הוא כותב שיעור הכסף שקדשים בו משקל חצי שעורה כסף צרוף. גם בשולחן אנחנו בחושב משפט, סימן פ' ח' סעיף א', שיעור הפרוטה משקל חצי שעורה של כסף נקי. אז ראינו בארבעה מקומות בשולחן ערוך כתוב ששיעור פרוטה זה חצי שעורה, כסף במשקל חצי שעורה. יורד דעה סימן רצת גדל סעיף ו' לפדיון נטע רווי, יורד דעה סימן שינה מדל סעיף ד' לחילול מעשר שני, ואבן העזר סימן כ"ז סעיף א' וסעיף י' לפרוטה של קידושין, בשולחן ערוכות של משפט סימן פ' ח' סעיף א' לשיעור פרוטה לדיני ממונות. ארבעה מקומות. כך כתוב גם במרטנורה בקידושין, פרק א' משנה א', שפרוטה זה חצי שעורה כסף. ובמרטנורה בעדויות, פרק ד' משנה ז'. וכך בעוד הרבה פוסקים. כמה זה במשקל שלנו, אז בחזון איש באור החיים סימן זה בטט סעיף קטן טט כותב בפשיטות, 20 שעורות זה משקל גרם אחד. וכך בחזון איש ביורד היה סימן קפ"ב, סעיף קטן יוטט בתחילת הדיבור הראשון הוא כותב, ושמעתי מפי נאמן ששקל את הגרם ומשקלו כף שעורות. בסוף הדברים הוא כותב, וגם אין לנו בטוחים בשעורים ובבינוניות, אנחנו בטוחים שהמשקל מדויק. מודפס דברי החזוני שאמרנו חושב משפט, מודפס גם החזוני שבן עשר סימן סמך ו' סיב קטן כף א', חזוני שחושב משפט סימן ט"ז סיב קטן למד. אז החזוני שבשתי מקומות כותב, שמשקל גרם זה 20 שעורות. מאורחיים סימן למד ט' סעיף קטן ט', ויורד דעה סימן קפ"ב סעיף קטן י' ט', זה מודפס גם בחזון איש, באבן העזר סימן סמך ו' סעיף קטן כף א', ובחושן משפט סימן ט' ז' סעיף קטן למד. בארבעה כרכים בחזון איש זה נמצא. וכך בספר שיעורים של תורה בהקהילות יעקב, בסימן ג' סעיף קטן א', הוא כותב, יש 20 שעורות בגרם. וכך בשיעורי המצוות שבסופו מוסיף ט"ו על שיעור פרוטה הוא כותב שזה 1/40 בגרם, מפני שיש בגרם 20 שעורות. וכך בסעיף ט"ז לפדיון מעשר שני הוא כך מחשב.
גם בספר שיעורי תורה של רב חיים נאה, בסימן ג' סעיף מ"ב, עמוד ר' ע"ז, אני כותב, שיעור פרוטה ומשקל חצי שעורה מכסף מזוקק, הוא 1 חלקי 40 מגרם של כסף מזוקק. ובהרס אני כבר מסביר, למה? בגלל שגרם זה 20 גרעיני שעורה שהם 40 פרוטות. וכך, הרב קניאבסקי בספרו דרך אמונה, בלכות מעשה שלי, פרק ב' הלכה ב', סעיף קטן ג', זה בכך ג' דף רצל זה, אני בטח כותב, שיעור פרוטה ומשקל חצי שעורה כסף, ויחלל על המטבע לפי המחיר של כסף טהור, וגרם אחד של כסף צרוף הוא 40 פרוטות. והוא מציין לזה השורש מציון ההלכה, מאוד כפיו, מחוברת, מהלכות תרומות מעשרות שנדפס על פי החזון איש. אבל חשוב להעיר על זה, שבשו"ת מעריל סימן קופנון, סעיף ג', יש פוסים שזה סימן קופסא, איך הוא כותב כך, בשיעורים דה שעורה, כמדומה שאין אנו בקיאים לצמצם כולהי, בין בקטמים בין בפדיון הבן, וכל מילה דאיזורה אפילו היה לנו שעורים דדהו. וזה מובא בדברי חמודות על הראש, במסרת בחורות פרק שני סימן ט' עוד כ"ב, בדפי הספר של הראש דף ב' וד'. הוא כותב, ומצאתי בתשובת מעריל סימן קופסא שכתב, ושיעורים דה שעורה כמדומה דאין אנו בקיאים לצמצם כולהי, בין בכתמים, בין בדיון הבן וכל מיני דאיסורה, אפילו היה לנו שעורים דידו. וכך זה מובא גם בבח, בחושן משפט סימן פריחת, ובכנסת הגדולה ליורדי הרס סימן שני, מודבס בגדולת השולחן ערוך שם ביורדי המדף כפלם דלף ומבט. אז נראה במעריל שיש שני חסרונות במדידה שלנו. אחד, שאנחנו לא בקיאים איך למדוד, והשני, הוא מרמז שייתכן שהשעורות שלנו שונות מהשעורות של חז"ל. בחזון איש, מאורחיים סמל למתת מחדש, שאם השעורות שלנו השתנו מהשעורות של זמן חז"ל, אז גם השיעור משתנה. כך שלא צריך לחוש לזה. עכשיו, יש דבר מאוד שורשי בעניין. שיש סמה בחושן משפט סימן פי ח' אני קורא את הדברים בספר דברי יעקב בענייני הלכה בכרך ב' בשער ח' שם אני קורא את הדברים אז מה שם בעניין ד' בעמוד תפוסה בחלף הסמה הסמה בחושן משפט סימן פי ח' סבקנת ב' מביא את דברי השולחן ערוך ששיעור פרוטה זה כסף במשקל של חצי שעורה. עצמה מברר את החשבון לפי המטבעות של זמנו, ואומר שזה יוצא שזה שמינית פניק, היה למטבע שנקרא פניק, זה שמינית ממנו. אומר על זה עצמה כך, וקצת קשה לומר כי זה שמינית מפניק, יחשב ממון לקדש בו את האישה, ולהיות הדיינים נזקקים לו. ואפשר לומר, שבימיהן היו הפירות והקניינים בזול, ובעד פרוטה היו קונים הרבה פירות, ולכך היה הפרוטה חשוב כממון. ולפי זה בזמננו, אין יכולים לקנות בפרוטה, כי מעט, מזער מן הדין אבל אל ממר דן קידושי אישה עסק בפרוטה, וצריך עיון, עד כאן לשון הסמה. אז תוכן דברי הסמה, שודן לומר, שיכול להיות שבימינו, שכוח הקנייה של כסף במשקל 1 חלקי 40 גרם, ירד, ואי אפשר כמעט לקנות בזה כלום, אז כל דיני פרוטה השתנו, לקדש אישה צריך בסכום יותר גדול, גם אם אלה לפנות מעשר שני.
והדברים שלו הובאו בהרבה פוסקים. אבל ההלכה, המנהג לא קמו. החזון איש מביא אותו וחולק עליו. החלקת מחוקק בבן עזר סוף סימן כבזה על סיב קטן כבד הלן, מביא לדינה את דברי אסמה, ואומר שבאמת, אם יקדשו אישה רק בשביל פרוטה, של אחד חלקי ארבע עם קרק כסף, זה סקידו של ספק. והברי תפגע מביא את זה שם, סימן כבזה על סיב קטן ב'. אבל כמה פוסקים חלקו עליו. החידוש הוא שבמנחת שלמה של הגרשה זו בחלק על סימן סמכבב בערה קרוב לסוף הסימן, בדפוס ראשון זה בעמוד שין במחת, הוא כותב שלהלכה חוששים גם על דעת עצמה. אבל החזון איש חולק לחלוטין על זה. חזון איש ביורדי הסמן קופי בעצם כנת וחד מביא את דברי הסמן, והמסקנה של החזון איש לא קמו. מסביר שמה, שהגרח חולק על דברי הסמן, הוא פוסק להלכה כמו הגרח. וכך בחזון איש, זה נתפס גם בחזון איש באבן עזר סמן סמכבה וסמכתן כף, ובחזון איש חושב משפט סמן תצאי סמכתן כפתת, וכך נראה בחזון איש באורחה עם סימן לבטט, ובקובץ לקרות חלק על סימן קבוצה לגדלת. וגם הקהילות יעקב, בספרו שירות של תורה בשיעורי המצוות, כותב בפשיטות לידי הפדיון מעשר שני, נשאר באחד חלקי 40 גרם כסף. וכך בספר דרך אמונה כרך ב' דף לצדק זה הלימוד ב', ובאו בפשיטות כך. עוד דבר יש בזה, שבכל הנושא של שיעורי המטבעות, באמת יש מחלוקת ראשונים גדולה מאוד. אנחנו לפי שיטת תריף, והרמב״ם, והראש, והשולחן ערוך. אבל יש ראשונים שחולקים על זה.
בספר כפתור ופרח פרק תזיין, הוא מביא הרבה מאוד שיטות ראשונים, כמה השיעורי המטבעות, מפרוטה ועד 15 לפדיון הבן. יש שיטות שהשיעור הרבה יותר גדול משל הרמב״ם, ויש שיטות שהשיעור יותר קטן. בכפתור ופרח, בדפוס החדש, בכרך בית עמוד ר' ל' עמוד ר' ל' ה', המוציא לאור שלו מסדר רשימה של השיטות שהובאו בכפתור ופרח, י"א שיטות. השיטה המרבה מביאה, סוברת כמעט כפול מהרמב״ם. והשיטה שממעטת סוברת פחות מחצי מהשיעור של הרמב״ם. חלק מזה הובא בשיעורים של תורה והקהילות יעקב בסימן ג' סעיף קטן י'. רוצה שיש הרבה מאוד שיטות ראשונים, אבל להלכה הבאנו שהשולחן ערוך בארבעה מקומות כותב את שיעור הפרוטה כמו הרמב״ם. ובעוד מקומות כתוב בשולחן ערוך השיעורים כמו הרמב״ם, שם הוא לא כותב על פרוטה, על שיעור של 15 לפדיון הבן והשיעור של כתובה, אבל בארבעה מקומות לעניין פרוטה הוא כותב בפירוש כמו השיעור של הרמב״ם. אבל בפירוש יש עוד שיטות אחרות. יש הבנו שיטת הסמה שזה חושב משפץ מעט פחד, שזה משתנה לפי ערך הקנייה, ויש שיטות של ראשונים שעיקר השיעור של הגמרא הוא שיעור אחר. והמלכת שלמה הבנו בחלקה על סוף סימן סמכמה ועמוד שין במחת בהרה, חושש לדינה לשיטת הסמה. יש בזה עוד דבר, שהחזון איש עצמו מביא נוקט שיתכן שברמב"ם משמע שבעבר הסעורות היו יותר גדולות, והשיעור יותר גדול היה. ובחזון איש בקובץ אגרות חלקה סימן קבוצת גדל כותב, שבהתחלה הוא הורה מכוח זה כמעט להכפיל את השיעור של פדיון הבן. ואחרי זה הוא חזר בו מכוח החידוש שלו, שאם הסעורות מתקטנים, אז גם השיעור מתקטן. ובשיעורים של תורה של קהילות יעקב מבואר, זה חידוש גדול מאוד. ובפרט הבאנו משוט מעריל, סימן קופנון, יש מהדורות סימן קופסמך, שממנו נראה שאם הסעורות יתקטנו, אז השיעור לא מתקטן. אז זה סיבה להגדיל את השיעור. עוד יש שיטה מחודשת של אגרות משה, ויורד אחל כאן סימן קופ"ט, שהוא נוקט חידוש גדול מאוד, שמחשבים היום בצורה אחרת את כל החשבון. לפי הסוגיה בפרק הזהב של טיבה ופרי, אותו שבזמנו, בגמרא אמר שכספא טיבה וזהב פרי, בזמנו זה השתנה ברוסיה, הוא אומר שהשתנה כל ההלכות לפי חשבון הזהב, זה גם שיטה מחודשת מאוד, אבל המנהג פה בארץ ישראל, מנהג פדיון מעשר שני ונטע רבעי, כמו שפסקו החזון איש והקהילות יעקב והדרך אמונה, נחשב לפי 1 חלקי 40 גרם של כסף. יש עיתונים שמפרסמים מפעם לפעם את השווי של פרוטה, זה הולך לפי השיטה הזאת. אבל כמו שאמרנו, יש גם שיטות אחרות. מי שרוצה לראות מעריכות בדברי יעקב, בענייני הלכה יש 4 כרכים, יש מה שרוצה 2 כרכים שנקרא דברי יעקב בענייני הלכה, אז בשער ח' שם מבואר הרבה מאוד בענייני שיעורי המטבעות והמידות של תורה. גם יש בספר מידות ושיעורי תורה של הרב בניש, הוא טוען שהמשקל הממוצע של סעורות הוא יותר קטן, כך שהפרוטה צריכה להיות פחות מאחד חלקי 40 קרן כסף, שהוא להקטין את השיעור מהשיעור של החזון איש. אבל כמו שאמרנו, המנהג זה לשער פרוטה באחד חלקי 40 קרן כסף. אם אחד רוצה בתור חומרה להחמיר, יש מקום לכאן ולכאן, להקטין את השיעור, להגדיל את השיעור, להגיד לגלל קידושין, אם כדי שעה בפחות מזה, יש מקום גדול להחמיר, לצד שני, אם קידשת שעה רק בזה, יש מקום להחמיר שהיא לא מקודשת, כמו שהסמה והחלקת מחוקק בסוף סמן כפזיים, חושש לזה. אבל בעיקר הדין עוקטים את השיעור העיקרי, 1 חלקי 40 גרם של כסף. עכשיו נעבור לדין של חומש. יש הלכה שצריך לתת חומש בשעת הפדיון. אז חשוב לדעת, ההלכה הזאת היא רק במקום שאדם פודה מעשר שני שלו בכסף שלו. אבל אם המעשר שני של ראובן והכסף של שמעון, אז בזה אין דין של חומש. באמת כתוב במשנה במעשר שני דבר מאוד מעניין, אומרת המשנה במסכת מעשר שני.
פרק ד' משנה ד', מערימין על מעשר שני. כיצד? אומר אדם לבנו ולביתו הגדולים, לעבדו ולשפחתו העברים, הלך באות, אלו פדה לך מעשר שני זה. אבל לא יאמר כן לבנו ולביתו הקטנים, לעבדו ולשפחתו העברים, בני שידן כדו. ישנאי, היה עומד בגוד ומידו באות, אומר לך ורואה פירות, אלו נותנים לך מתנה. חוזר ואומר אלו וכול לן על מעות שבבית. מה כתוב כאן במשנה במסרת מעשר שני, פרק ד', ישנה י' ד' ו'. אמרנו, הדין של מעשר, שצריך להוסיף חומש בחילול מעשר שני, כגון אם הוא מחלל שווה 100, אז הוא מחלל את זה על כסף, לשווי 125, אז כתוב, למדנו את זה במעשר שכתוב בסוף חומש ויקרא, בסוף פרשת בחוקותיי, ואם גאול יגאל איש ממעשרו חמישית יוסף עליו, משמע דווקא מהמעשר שלו, וכך גם בענייני חומש שכתובים למעלה ארבעה פעמים, אז בחלק מהם מפורש ההבדל בין המקדיש או מישהו אחר. כתוב, והעריך הכהן אותה בטוב בין רק ירקך הכהן כן יהיה, ואם גאול יגאל הנה ועשב רשותו על ערכך. אם מישהו אחר פודה לפי הערך, אבל אם המקדיש, זאת אומרת, וכתוב, ואיש כי יקדיש את אותו קודש לאדוני, ועריכו הכהן ביתו, ורק אשר עריך אותו הכהן כן יקום. ואם המקדיש יגאל את ביתו, ועשה מוסגס ומקדיחה עליו יענו. רק אם המקדיש גואל, אז צריך להוסיף חומש. אז הוא אומר את המשנה, שאם אחד יש לו מעשר שני בשווי גדול, נגיד יש לו בשווי 1,000 דינרים, אז עכשיו צריך לחלל את זה על 1,250 דינרים. זו ההוספה של חומש. והוא מתקמצן על זה. אז הוא יכול לקחת חבר שלו, להקנות לו את הפירות, להקנות לו את המעות, לקחת 1,000 דינרים, זה עכשיו מתנה שלך, עכשיו אני מחלל את הפירות על הכסף הזה. או שאומר, תחלל אתה, אומר, תחלל אתה על הכסף הזה את הפירות שלי. או ההפך, אם אין לו פה את הכסף, ויש לו פה את הפירות, הוא מקנה לו את הפירות, ואז הוא מחלל אותם על הכסף. זאת אומרת, הוא מקנה לו או את הפירות, או את הכסף, ואז הפירות והכסף הם לא של אותו בן אדם. במשנה היה מקום לפרש שאם הכסף של אחד והפירות של אחר, שלא צריך להוסיף חומש, זה דווקא אם בעל הכסף הוא המחלל. אבל אם בעל הפירות מחלל, אז אפילו שהכסף של מישהו אחר כן צריך חומש. ככה היה מקום לפרש במשנה מעשה שני פרק ד' משנה ד' ו'. שלכן, בדין הראשון של משנה ד', שהפירות והכסף שלו, ובתור הערמה הוא נותן את הכסף למישהו אחר,
אז כתוב, היי לך באותינו פני לך, מה זה, שזה מבקש לה, שני תפני במאות. ובאילו במשנה היי. אבל ובמשנה היית כתוב שהוא נותן לו את הפירות, ואז כתוב שהבעלים הראשון מחלל. למה כתוב את ההבדל הזה? אז לכאורה משמע מכאן, שכדי להיות פטור, אז צריך, הכל, זה לא, הנקודה הפותרת זה לא האם הכסף, הפירות והכסף של אותו אדם או של שני אנשים, אלא אם הבעלים של הפירות הוא הפודה. אז אם הוא נותן את הכסף, אז צריך שהמקבל יפדה. ואם הוא נותן את הפירות, ואם נותן את הפירות, צריך שהנותן יפדה. אבל בדרך אמונה, בהלכות מעשר שני פרק ה' הלכה ד', בסעיף קטן, בסעיף קטן כף ד' הוא כותב, אם אחד מהם אינו שלו, בין אם המעשר שלו שלו, או שהמאות אדם שלו, אינו מוסיף חומש. וכן אמרו בירושלמי, כל שאין הוא ופדיונו משלו, אין מוסיף חומש. אז אומרים מהירושלמי כלל, כדי להתחייב חומש, צריך שהכסף והפירות יהיו של אותו אדם. כל שזה לא שניהם של אותו אדם, אין חומש. עוד יש חידוש ברמב״ם, בפרק A, הלכה ב', אישה שפדת מעשר שני שלה לעצמה, אינה מוסיפה חומש. מפי השבוע למדו איש במעשרו ולא אישה. מביא הדרך אמונה בסעיף קטן ב' שאף על פי שכך דעת הרמב״ם ועוד ראשונים, רבי גותם בתוספות קידושין כ"ד עמוד א', והרשב"א והריטב"א והמאירי בתוספות ר' הזקן ושיטה לא נודע למי בקידושין. בכל מקום, רש"י והתוספות ר' ברמב"ן חולקים. וסוברים שרק אם היא פודה בכסף שלה מעשר של בעלה, או בכסף של בעלה מעשר שלה, אז היא פטורה, כי זה של שני בני אדם. אבל אם שניהם שלה, כן מוסיפה חומש. כתוב בירושלמי עוד תנאי, במה שאמרנו שאפשר להערים, להקנות את הכסף הפרות למישהו אחר, בתנאי שהוא יודע שאם השני ייקח את זה, הוא לא צועק עליו. נכון שהוא סומך על זה שהשני יחזיר לו, אבל אם השני ייקח את זה, הוא לא צועק עליו. ומכאן ראיה הגדולה לביטול שהחזון איש לא סובר את המחירה של שמיטה שהרבנות עושים, כי אם הערבי יבוא לקחת את כל השדות, לא ייתנו לו. אז אומר החזון איש, אם כך המחירה בטלה לחלוטין. הרבה נחזור לעניינים. בימינו פודים על שווה פרוטה. מעורר הקהילות יעקב, שמכל מקום, במה שנוהגים להגיד מחולל ובחומשו על פרוטה, זה לא דבר פשוט. יש בזה כנראה מחלוקת ראשונים. יש אומרים שצריך שיהיה פרוטה חוץ מהחומש. כי אם הוא מחלל ובחומשו על פרוטה, אני דילגתי להזכיר
בימינו לא נוהגים לחלל בשוויו, אלא על שמי פרוטה. למה? כיוון שבימינו אי אפשר לאכול את המעשר שני. ואם מחללים על כסף, לא קונים אחר כך בכסף פירות, אז כתוב בראשונים שמספיק לכן לחלל על פרוטה. כך פוסק השולחן אורך בסימן שין למד אל, סיף קוף למד דלת, ובסימן רצת נגדל סיף וב. אז מחללים על פרוטה. בזמן שהיו אוכלים את המעשר שני, אז אסור לחלל על פחות בשוויו. אתה צריך לחלל על כסף בשוויו, אחרי זה בכסף הזה לקנות בשוויו, אוכל בירושלים. אבל בימינו שלא אוכלים את זה, כי אנחנו לא תאורים, אז אין לנו אפשרות לאכול. גם אנחנו לא תאורים, וגם המעשר שני לא תאור בדרך הרבה פעמים. אז כל אחד משתי עצמות על זה סיבה לאסור לאכול. אז לכן מחללים על פרוטה. אבל מסבירה קהילות יעקב כמדומן, שנחלקו הראשונים. האם אפשר לחלל ובחושו על פרוטה? יש סוברים שכן, יש סוברים שלא. כי מה אתה מחלל ובחושו על פרוטה, אז יוצא שאת המעשר עצמו חילת רק על ארבעה חושי פרוטה. אז זה לא מועיל. אז המנהג להקל בזה, אבל יש מהדרים להגיד לכן, שמחולל ובחושו על פרוטה ורבע. ובזה מרוויחים עוד דבר. שיש פעמים שבאמת פטורים מחומש, כמו שהבאנו שאם אישה פודה יש אופנים שהיא פטורה, יש עוד אופנים שפטורים מחומש, ואז הם אומרים, מחולל ובחומשה על פרוטה, יש בזה בעיה, כי החומש לא נתפס, ואז הפדיון נכרוע רק על ארבע חומשה פרוטה, אבל הם אומרים שמחולל ובחומשה על פרוטה ורבע, אז יוצאים מדי חשש מזה. אז לכן טוב תמיד להגיד, הוא מחולל ובחומשו על פרוטה ורבע. עכשיו, על זה אומרת לנו המשנה כאן, הדמי אין לו חומש. בדמי לא תקנו את תקנת חומש, למה? אומר הבר תנורה. מבואר בגמרא במסכת בבא מציעא בפרק רביעי, שהחומש לא מעכב בדיעבד. זאת אומרת, אם פדו בלי חומש, מותר לאכול את הפרות, הוא חייב להוסיף חומש. אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא, אני טעיתי שאמרתי שמותר לאכול קודם, מדרבנן אסור לאכול קודם. גזירה שם היפשע. כן. על כל פנים, אומרת הגמרא בבא מציעא דף מונדל דמודל. איבה אלו, חומש מעכב או אינו מעכב? ארבעה בארבעה פריק, והכנף שמוסיף חומש, על מה חומש לא מעכב. עוד דין מה ארבעה בחמישה פריק וחומש מעכב. זאת אומרת, הספק האם התורה קבעה שאפשר לחלל שווה ארבע על חמש. זה צורת החילול. ואם הוא לא נתן חמש, אז הוא עוד לא פדה, או שלא. הפדיון זה ארבע וארבע. הפדיון זה ארבע וארבע. ויש הנחה לתת חומש. אומרת הגמרא, אמר אבינה, תשמע מהמשנה שלנו, בדמי פרקה המשנה ב', הדמי אין לו חומש ואין לו ביור. הקרן יש לו, מה הייתה? למה חילול על קרן כן צריך וחומש לא? קרן זה מעכב בדאורייתא, איתא בדרבנן. חומש זה לא מעכב בדאורייתא, איתא בדרבנן. אומרת הגמרא, לאמא קטנאי נתן את הקרן ולא נתן את החומש, רב לזר אומר יאכל, רבי שאומר לא יאכל. אמר רבי נירין דברי רב לזר בשבת ורבי יהושע בחול. ונאמר נירין דברי רב לזר בשבת ולא פליגי אפילו בחול. ונאמר נירין דברי רב לזר בחול בכלל פליגי אפילו בשבת. מה אליו בעצרה כמפלגי? רב לזר סבר חומש לא מעכב, רבי יהושע סבר חומש מעכב. אמר הפאפה לא. כולן מה חומש לא מעכב? ככה בחיישן לפשיוטה גם מפלגי, מר סבר חיישן לפשיוטה, מר סבר לא חיישן לפשיוטה. אז פוסק הרמב"ם להלכה, מהלכות מעשר שני מן תרווי, פרקי הלכה י"ב, זה קרה בגמרא בבא מציעא דף נ"ד עמוד א', הרמב"ם מהלכות מעשר שני מן תרווי, פרקי הלכה י"ב, פוסק הפודה מעשר שני לעצמו,
ונתן את הקרן ולא נתן את החומש, אף על פי שאין החומש מעכב הרי נתחלל, לא יוכל עד שייתן את החומש, ואפילו בשבת, זה רעש שמה אפשר ולא ייתן, והדרך מולה לא יוכל מדרבנן, מסיק רבנו שמה אפשר, ומה שהוא כותב שאפילו בשבת, הוא אומר, יש בתירין לאכול בשבת, בני כבוד השבת, ניתן אחר השבת את החומש. אז זה מחלוקת האם לפסוק הלכה, בדרך כלל שיש מחלוקת רב לזר ורב יהושע, הלכה כרבי יהושע. וכאן רב לזר אומר יוכל, ורב יהושע אומר לא יוכל, אז הלכה כרבי יהושע. אבל רבי עושה פשרה, שבשבת אפשר לסמוך על רב לזר. אז זה המחלוקת בין המקינים למחלוקת בשבת, האם לפסוק פה הפשרה של רבי, או לפסוק לגמרי הלכה כרבי יהושע. הרב קניאבסקי בדרך אמונה, מלכות מעשר שנים לתרווי פרקי, הלכה י"ב, בציון הלכה עוד מופתלת, דן לומר, אולי בימין שמחלים הכל על שווה פרוטה, אולי אין איסור לאכול כשהוא שכח להוסיף חומש. למה? אומר, אין חשש שמה אפשר. כל החשש שמה אפשר זה שהוא אכפת לו על הפסד במון. אבל כאילו, כל החומש זה סכום קטן מאוד, אז יכול להיות שאין חשש שמה אפשר. עוד אומר, שאם הוא מחלל על הקרן בלי חומש, ואחרי זה מוסיף חומש, אז הוא לא יגיד בלשון, יהיה מחולל, כי הפרות כבר התחללו לגמרי. לא יאמר, החומש שהתחייבתי יהיה קבוע במטבע הזה. זה חידוש. כאילו זה חל מעצמו. זה לא, זה לא, לא מעביר את הקדושה מהפרות אל החומש. כי את השאלה, איך הוא יעשה, אם הוא מחלל את הכל על פרוטה, אחר כך הוא רוצה את החומש בפני עצמו, האם אפשר לקדש פחות משווה פרוטה? איך הוא יקדיש את זה? אז אם הוא יקדיש פרוטה שלמה לחומש, אם זה יועיל שהפדיון היה רק פרוטה, זה שאלה איך יעשה את זה. ואם נגיד שבאמת אין לזה תקנה, אז שאלה אם יהיה מותר לאכול או אסור לאכול, ראיה איסור לאכול, אם לא נקבל את הכול השאר, הרב קניאבסקי דן לומר שבימינו אין את האיסור הזה. אז יכולה השאלה אם במקום שאי אפשר יותר להפריש חומש, האם הייתה גזרה או לא הייתה גזרה. אולי עושים לו לאכול כדי שלא יעשה את זה פעם נוספת כזה דבר. הנה אני יודע. כבר פתחנו פה בגמרא בבבא מציעא, אז אפשרנו עוד גם, עוד דבר שהזכרנו קודם, שחומש זה מה שהיום קוראים רבע, דהיינו. אם בזמן שהיו מחללים בשוויו, אם יש לו פירות בשווי 100 דינרים, אז הוא צריך לחלל על 125 דינרים, לא על 120. אז באמת זה נידון בגמרא. הגמרא אומרת נוסף במציאה דף נ"ג סוף עמוד ב', אם בא אלו, חומשה מלגב או חומשה מלבר? דהיינו, מה זה מלגב? מלגב זה מבפנים, מלבר זה בחוץ. כמו שכתוב בגמרא בברכות דף כ"ח עמוד א', שרבן גמליאל היה אומר, כל תלמיד חכם שאין תוכו כברו, אל ייכנס לבית המדרש. אז אין תוכו כברו, ברו זה חוצו, שהוא לא בפנים כבחוץ, אלא רק בפנים פחות טוב מבחוץ, לא ייכנס לבית המדרש. רב לזר בן עזר היה חלק עליו, אמר את כולם צריך לזה בית מדרש. יש על זה פירוש יפה. המילה תוכו זה ארבע אותיות, תו וו, כף וו. אז שתי אותיות הפנימיות, התוך של המילה זה כף וו, כי הגינטריה של שם יוד כו וו. המילה כברו זה גם ארבע אותיות, כף בית ריש וו. אז שתי אותיות החיצוניות, כף וו כמניין שם הוויה. מה זה בא לומר? שגם מי שאין תוכו כברו, גם החוץ, זה לא סתם זיוף, זה גם שם הוויה, זה גם דבר קדוש. מורבי אומר בשם, רבי שמואל רוזן זצ"ל, זה צבע גם עולה כסף. גם אם אדם מראה את עצמו צדיק, זה גם זכות. כמובן לא הכוונה שהוא בא לרמות אנשים, יש בחז"ל על אחד שהיה מתחזה לצדיק, ואנשים היו מפקידים אצלו כסף, כי הוא מתחזה צדיק, בטח ישמור על זה טוב, הוא היה גונב את הכסף, על זה אנחנו לא מדברים. אבל אדם שרוצה להיות צדיק, בחוץ הוא מצליח להיות צדיק בפנים, בתוך הלב שלו, הולך לו בלגנים גדולים, ודאי שזה גם זה דבר חשוב מאוד, ולא שיגיד בגלל שבפנים רקוב, אז הוא יתנהג גם בחוץ, לא תבחס וחלה. כל מה שאתה יכול לעשות צדקות, תעשה צדקות. על כל פעמים הזה, איפה אם הוא חומש שמי לגב, דהיינו חומש מהמחיר הפנימי, פנימי זאת אומרת, המאה, או חומש שמי לבר, מהמחיר החיצוני, מהעיקר עם החומש. אז המסקנה של הגמרא מפלפלת בזה,
והמסקנה שמה מינה חומשה מלבר. מה הכוונה חומשה מלבר? שהוא מוסיף רבע מהפירות, שזה חמישית מהסך הכולל. וכך כותב הרמב"ם, מלכות מעשר שלי פרקי הלכה א'. הפודה מעשרו לעצמו בין שהוא שלו, בין שנפל לו בירושה, בין שידענו בטבלו ובתנה, כמו שביארנו, הרי זה מוסיף עליו חומש. אם היה שמי דלת נותן חמישה, שנאמר, אם גאול יגאל יש מעשרו החמישית ועשרו, למה הוא כותב, אם היה שמי דלת נותן חמישה, הוא לא כותב, אם היה שמי חמש, ייתן שש. אם היה שמי חמש, ייתן שש ורבע. אם היה שמי דלת נותן חמישה, זאת אומרת, רבע מהשווי של הפירות הוא מוסיף. יש פה חשוב להדייק בלשון הרמב"ם, הוא כותב, פודה מעשרו לעצמו. בין שהוא שלו, בין שנפל בירושה, בין שניתן לו בטבלו, מה הכוונה? מעשר שני אומר את הגמרא בקידושין דף נ"ד זה ממון גבוה, אי אפשר לתת את זה מתנה. אם יש לראובן מעשר שני והוא נותן אותו לשמעון, זה נשאר שייך לראובן. אז עכשיו אם שמעון פודה את זה בכספו, הוא לא צריך לתת חומש, למה? כי זה פירות של ראובן בכסף של שמעון. אבל אם זה ניתן לו בטבלו, לפני שיפריש בזה מעשר שני, ואחרי זה יפריש בזה מעשר שני, אז זה שלו. אבל בירושה, הרמב"ם לא כותב נפל בירושה בטבלו. למה? כי לרשת אפשר גם המון גבוה. כעת, מה הדין שותפים שמחללים? האם צריך לתת חומש? אז בדרך אמונה כאן כתוב בסימן א', פרק A ממעשר שני, בסעיף מתן ב', שכן צריכים להוסיף חומש. ומשמע, שאפילו עם הכסף של אחד מהם, זה חידוש גדול מאוד. אם בהסכמת שניהם, הוא אומר מחללים, צריך להוסיף חומש, והוא לא מתנה את זה שהכסף יהיה של שניהם. צריך לעיין בדבר הזה. הוא מביא כאן ספק מהמנחת חינוך, לפי הסוברים שאישה פטורה מחומש, מה הדין אנדרוגינוס, ספק היא ספק אישה. אם אמרו זה ספק הדאורייתא לחומרא, או שיש זה דין של ספק ממון לכולה, כיוון שחומש לא מעכב. כעת אמרנו קודם שבמקום שלא צריך חומש, הוא אומר, הוא וחומשו מחולל על פרוטה, זה יכול להיות שזה לא תופס, כי מחלל את המעשר שלי רק על דעת חומשי פרוטה. אז בדרך אמונה, בדף כרך ג' דפשין כפה עמוד ב' דן בזה, בהתחלה הוא אומר באמת להחמיר לכן, שבמקום שיש ספק אם יש חומש, אז צריך להגיד מחולל הוא וחומשו על פרוטה ורבע. אבל אחרי זה המסקנה שלו להקל בדבר. אבל הוא אומר שבאמת מטעם אחר טוב תמיד לומר על פרוטה ורבע, כי אם אין במעשר שלי דל פרוטות, אז חייב חומש מדרבנן ולא מדאורייתא. אז דאורייתא ודרבנן לא מצטרפים. אלא מה שבימינו נוקטים שמעשרות דרבנן, אז השאלה אם תראי דרבנן וחד דרבנן מצטרפים.
אם בתורת, יש, כמובן שיש לצרף לזה גם את החשש שאבא שלו מעורר בקהילות יעקב, כי דבר על סרט ראש השנה, נפתח רגע בלי נדר. אני עכשיו לא מוצא בקהילות יעקב איפה הוא עושה בזה מחלוקת ראשונים, אבל זכרו לי שמהירים שיש לכאורה מחלוקת בין תוספות בראש השנה בדף למד א', שתוספות שם כותבים, בדיבור התחילו ביקש, אומרים התוספות, ועלו על שווה פרוטה, תוספות ראש השנה דף למד אלף עמוד ב' דיבור מתחיל ביקש, ועלו על שווה פרוטה יכול לחלל הכל קרן וחומש. אז מפורש בתוספות שיכול לחלל גם את הקרן וגם את החומש יחד על שווה פרוטה. זה תוספות בראש השנה למד אלף עמוד ב', אבל בתוספות בבבא מציעא בדף נון דלת עמוד א', אומרים התוספות,
גם אותו סבבה מצא אותו לבב, דף נדל דמוד א', אם אמר הוא וחושו מחולל על פרוטה מועיל. אבל תוסף בגיטין סמכי עמוד א', תוסף בגיטין סמכי עמוד א', כתוב, ועלו יכול לחלל שווה מנה על שווה פרוטה וחומשה. אז מפורש בתוספות, שאם הוא רוצה לחלל, תוספות סקיטין סמכי עמוד א', הוא מתחיל ואמר, אי אפשר לחלל שווה קרן וחומש על שווה פרוטה, אלא צריך על שווה פרוטה וחומשה. אז לכאורה זה מחלוקת בין שני תוספותים. כן, החזון איש, אני טעיתי, אמרתי קהילות יעקב, זה אולי גם בקהילות יעקב, אני לא זוכר, אבל זה חזון איש בדמי, סימן ג' סיף קטן ת' ז'. אומר החזון איש, כך, מי הוא במעשה שני, יש בו שווה פרוטה, שווה הרבה ומחלו בפרוטה, כדין אקד, שווה מנה שחילו, שווה פרוטה מחולל, דיו שיאמר, הוא וחומשו מחולל על הפרוטה. שיש כאן חומש דאורייתא, שלוקח אותו בזול, ושפיר מתפסקו לפרוטה. וכל מטוס הוא בבב ציין נדל דמודל, דמו מתחיל או. ולשון הטוס הוא גיטין סמכי עמוד א', דיבור המתחיל, ואמה משמע קצת, דבעינן חומש חוץ מפרוטה. אז החזון איש מביא מחלוקת בדבר. האם אפשר להגיד, הוא וחומשו מחולל על פרוטה, חזון איש בדמי, סימן ג' סימן קטן ת' ז', מביא מחלוקת אם אפשר להגיד, הוא מחולל הוא וחומשו על פרוטה, או שלא, זה מחסיר החומש בפרוטה, ואי אפשר לחלל פחות מפרוטה, צריך להגיד, הוא מחולל וחומשו על פרוטה ורבע. מחלוקת בין תוספות בבא מציעא נ"ד עמוד א', שמקילים, וגם תוספות בראש השנה ל"ד עמוד ב', לבין תוספות גיטין סמכי עמוד א', שמאסנו קצת שהם מחמירים. עוד מעורר חזון איש סיבה נוספת. שאם יש מדאורייתא אין חיוב חומש בפחות מארבע פרוטות. זאת אומרת, רק אם דבר שבארבע פרוטות יש חיוב חומש דאורייתא, שאז החומש הוא פרוטה. חומש שהוא פחות מפרוטה, אין חיוב דאורייתא לעשות אותו. רק חיוב דרבנן. אז מלך שהוא אומר מחולל הוא וחומשו על פרוטה, אז יוצא שכיוון שהחומש הוא רק חומש של פרוטה, אם המעשר שני הוא שווה פחות מארבע פרוטות, אז המעשר שני הוא דאורייתא, והחומש הוא רק דרבנן. אז צריך להגיד לכם מחולל וחומשו על פרוטה ורבע. אז הוא כותב שני טעמים להחמיר בדבר. ואף על פי כן בנוסחאות, הוא כותב, לחלל הוא וחומשו על פרוטה, בנוסח שעל פי החזון איש. אז הרב קניבסקי דן בזה, בדרך אמונה, מלכות מעשר שני דף, שין קפה עמוד ב',
למה החזון איש לא חשש לזה הלכה למעשה? הוא כותב שמה, וצריך עיון למה לא חש לה מרן להדפיס כאן זכויות הנדפסות. ואולי אף אגב בספרו כתב כן מי הוא למעשה הקיל בזה וכו', הוא כותב כאן לדון. אז מי שירצה יעיין בדרך אמונה נפשין כפה עמוד ב', ואת מתקשה לה מה חזוני שלא חשש לזה למעשה. גם בספר פשוט אור לציון של הרב בציון אבא שאול פוסק, שבימינו יש סוברים שאין בכלל דין וחומש, כך דעתו. ולכן הוא אומר, שעדיף להחמיר, לא לעשות, מכן לעשות. כי אם הוא עושה, אז הקרן על פחות מפרוטה. אבל לכאורה יש הצעה יותר פשוטה. אז הוא אומר לכן, להגיד רק מחולל על פרוטה, לא להגיד הוא וחומשו. אבל המלאג לא כך. אבל יש הצעה לצאת שני השיטות, להגיד מחולל הוא וחומשו על פרוטה ברבע. אז כך באמת היותר מהודר, גם בחזון איש בבואר כך, וגם בדרך אמונה בבואר כך, שהיותר מהודר להגיד הוא מחולל הוא וחומשו על פרוטה ברבע. כן, אז כל זה התגלגלנו מהמשפט הקצר של המשנה, עד מאי אין לו חומש. הסברנו בעריכות מה זה דיני חומש במעשר שני, ועל זה יש כולה שעד מאי אין לו חומש. ומסבירה הגמרא במבא מציאה דף נ"ד עמוד א', למה אין לו חומש? כיוון שבדאורייתא זה לא מעכב מדאורייתא, אז חכמים הכילו בעד מאי, כיוון שעד מאי בעיקר הדין פטור, אפשר לסמוך על הרוב. כמו שאומרת הגמרא ב... שבת י"ג עמוד א', וכ"ג עמוד א', וביצה למדי עמוד ב', והמנחות למד א' עמוד א'. שרוב עמי הארץ מעשרים, ושלכן דמי מדאורייתא היה אפשר לסמוך על רוב, כמו שאומרת הגמרא בחולין דף י"ד עמוד ב', שסומכים על רוב, ורק מדרבנן מחמירים. זה גמרא בשש מקומות שרוב עמי הארץ מעשרים. שבת י"ג עמוד א', כ"ג עמוד א', ביצה ל"ד עמוד ב', כתובות דף כ"ד עמוד א', וגיטין דף ס"א עמוד ב', ומנחות דף ל"א עמוד א'. זה ג' מקומות בסדר מועד, שתי מקומות בסדר נשים, וכתובות כ"ד עמוד א', וגיטין ס"א עמוד ב', ומקום אחד בסדר קודשים, מנחות ל"א עמוד א'. ומנחות ל"א עמוד א', ששמן דבר שחולק, סובר שרוב המארץ לא מעשרים, אבל ההלכה לא כמוהו. כמו שאנחנו רואים, שבשש מקומות, בחמש מקומות, בפשיטות שרוב המארץ מעשרים, אבל יותר מזה הבאנו מהחזון איש בכרך השו"ת. כרך השו"ת של החזון איש, שיצא בשנת תשע"ב, כרך חדש, בסימן שין וב, עמוד קופנון, הוא כותב שמבואר בתוספות בבחורות י' אלף עמוד ב', שגם למאן דאמר ברב טרפון שסובר מנחות למד אלף עמוד א', שאין רוב המאה ועשרים, לא הכוונה שבמציאות אין רוב. במציאות יש רוב, ומדאורייתא אפשר לסמוך על זה. ורק מדרבנן צריך להסיר את דמי. המחלוקת זה בהגדרה של התקנת חכמים. להלכה מפקים שההגדרה של תקנת חכמים, שיש רוב ויש מיעוט, וחכמים תקנו לחוש למיעוט. אבל רבי טרפון סובר שיש תקנה לחשוב כאילו אין רוב. והתקנה זה להחשיב את זה כספק דאורייתא. ולכן, נפקא מינה לדינים של הגמרא שם, זה תקנת חכמים יותר חמורה. אבל גם רבי טרפון מודה שמדאורייתא סומכים על רוב, כי במציאות כן יש רוב. זה חשוב מאוד לזכור דברי החזוני שלנו, ותראית בזה תקושה של ספר תורת זרעים, בדמי, פרק א' ב',
שהוא שואל, וכי נפירה מקרפון, במנוחות למדעת, ובנוע הסובר של רוב המעט מסרים, הוא חולק על כל הקולות של דמי, כמו שלמדנו פה בדמי, פרק א' משנה א', הקלין שבדמי, השיטין והרימין וכו', מה שלמדנו כאן בפרק א' משנה ב', שאין דין חומש ועוד קולות שיש במשנה. כן, אז אומרת הגמרא, ומהמשנה הזאת מוכיחה הגמרא במציאה, שחומש לא מעכב. מה, מדאורייתא את החומש לא מעכב, אם אדם חילל בלי חומש, מדאורייתא יכול כבר לאכול, חכמים גזרו שלא לאכול, שמא יפשע, אבל מעיקר הדין, מדאורייתא יכל לאכול כבר, כי אם החומש היה מעכב מדאורייתא, אז אי אפשר היה להקל בדמי, ובאר בגמרא שמלשון הגמרא, זה לא סתם ספק אם חומש מעכב, ספק בעצם סוג ההגדרה של מצוות החומש, האם זה חילול של 4 על 5 או לא, החילול זה 4 על 4, והחומש זה הלכה שהוא חייב להוסיף חומש. אז יכול להיות זו שאלה בהגדרה של הקדושה של החומש, מאיפה היא באה? האם היא באה מהמעשר שני עוברת הקדושה גם לחומש או לא? זו קדושה חדשה. הרי אם אחד חילל 4 ב-4 ולא הוסיף חומש, וכבר מותר לו לאכול את זה, והוא אכל את זה, ואחרי זה הוא שם חומש, אז הקדושה באה מעצמו, לא מפרות, הפרות כבר לא בעולם. ואפילו מפרות בעולם, אחרי שהפרות כבר חולין, איך יבוא מהם קדושה? עד, כמו שראים שרב קניאבסקי כותב, שאם הוא עושה את החומש מאוחר, הוא לא אומר בלשון מחולל. כי זה לא מעבר קדושה מפרות לחומש, אלא הוא אומר, יהיה החומש שהוא חייב בו מפרות בכסף הזה. אבל האמת, שגם מחלל ביחד קראת בחומש משמעות לשון הגמרא, בבבא המציאה נ"ד עמוד א', שלפי הצד שחומש לא מעכב, אז גם כשהוא מחלל ביחד, הארבע עובר על ארבע, והחמישית זה הלכה חדשה, כי לשון הגמרא כך, היא באה אלו חומש מעכב או אינו מעכב, מסבירה הגמרא מה שעושה ספק, ארבעה בארבעה פריק, מהכנף שמוסיף חומש, על החומש לא מעכב, או דילמה, ארבעה בחמישה פריק וחומש מעכב. הכנף שאומר רשי, מאליו אינו בכלל הפדיון, שארבעה זנים פדו מעשר שהוא כנגדם, אז נראה לעדיה ברש לפי הצד שחומש לא מעכב, גם כשעושים ביחד קרן וחומש, החומש בא קדושה חדשה, זה לא הפירות מעבירים את הקדושה לחומש. אז לפי זה קצת הערה על הלשון, שמחולל הוא וחומשו. שאולי הכוונה מחולל הוא, וניתן חומשו על המטבע הזה. אני אוסיף דבר בלי נדר על מה שאמרנו, הבאנו מהחזון איש בסימן, דמי סימן ג' סיפטת דציין, שיש מחלוקת לכאורה בין תוספות בבבא מציאנו נדלת עמוד א', וראש השנה למדלת עמוד ב', וגיטין סמכי עמוד א', האם אפשר לחלל הוא וחומשו על פרוטה, או הוא, והוא צריך לחלל הוא, וחומשו על פרוטה ורבע. הקהילות יעקב בראש השנה סימן כף ד', וזרעים סימן כף ב', מביא את שיטת התוצאות בראש השנה למדעת ובבית שמחללים הוא וחומשו על פרוטה, וגם את תוצאות בבא המציאה נ"ד עמוד א' שם, הוא מעורר שבתוצאות בבא המציאה זה פחות ראייה, כי הם הולכים למעט דבר חומש מעכב, אז יכול להיות שהגדר הוא אחר. כבר מרגיש בנושא שזה הבדל מהותי בשאלה אם חומש מעכב או לא בסוג החילול. אז על כל פנים, אז הוא דן באריכות הקהילות יעקב, איך באמת אפשר לחלל הוא וחומשו על פרוטה? הרי יוצא שהקרן חולל על פחות מפרוטה. אז הוא מתרץ שרואים מכאן שהדין שאי אפשר לחלל על פחות מפרוטה, זה לא בגלל שאי אפשר להעביר את הקדושה על פחות מפרוטה, אלא אי אפשר לאחל קדושה על פחות מפרוטה. אז כיוון שהוא מחלל את הקרן על 4 חומשים, ואת החומש הוא נותן בחמישית האחרונה, אז ביחד הוא מקדיש פרוטה, אז זה מועיל. והוא מביא לזה ראיה, הרי מבואר בגמרא, שאם יש לו, מבואר בגמרא שאם יש לו מעשר שני פחות מפרוטה, אז איך הוא יחלל אותו?
הוא ייקח מטבע שכבר יש בו קדושה חלקית במעשר שני, במעשר שני אחר, ולהוסיף אפשר. אז מה רואים? שיכול לעבור במעשר שני פחות מפרוטה, בתנאי שהקדושה בסך הכל על פרוטה, אז גם פה זה טוב. והוא שואל עדיין, איך אפשר לעשות שווה מנה על פחות משווה פרוטה? אם הוא מחלל, אז זה הוא אומר, מפלפל איך ליישב את זה. מפלפל בזה בעריכות. על כל פן, יש בזה חידוש של רבי שמואל רוזובסקי זצ"ל, שמעתי את זה מאבי, ואני לא זוכר אם זה כתוב באיזה מקום בספרי רבי שמואל, אז חשוב בשביל זה להביא את זה. הוא אומר שהתוספות בגיטין, סמכי עמוד א' ודייק בלשונה, שהם כתבו כך, אני לא יכול לחלל שווה מנה על שווה פרוטה וחומשה. למה לא פרוטה ורביעה? אנחנו פוסקים שחומש מלבר. אז הוא אומר כך, למען דאמר שחומשה מי, יש מקום להגיד שלמען דאמר שחומשה, לפי הצעת שגמר שחומשה מי לגב, אז הוא מחלל, הוא וחומשו צריך על פרוטה וחומש. אבל למען דאמר, חומשה מי לבר, אפשר, הוא וחומשו על פרוטה. כי אם אנחנו אומרים שחומש מלבר, אז זאת אומרת שהחומש זה דין שכל החמישה חלקים, החומש הוא מתוך כללות הפדיון עם החומש. אז זה חשבון אחד, אז מצטרף לפרוטה. אבל אם חומש מלגב, אז מחשבים את השיעור לפי המלגב, ואז צריך לעשות פרוטה, ותוספות כתבו פה לחומרה, הלכו לצד החומרה. אבל זה לא ברור כל כך, זה לא שיכול שמה שכתבו על שם פרוטה וחומשה, כמונה פרוטה ורבע, כמונה פרוטה והדין חומש. זה יש לפלפל בדבר הזה. כך כמדומני, אני לא זוכר בבירור, אבל כך בערך, אולי שמעתי ממור אבי בשם רבי שמואל רוזובסקי יצא, לפלפל בדברי התוספות הזה, שאולי לא הכרח שהם חולקים על התוספות בראש השנה לדף עמוד ב' ובבם ציינו דן עמוד א'. שם יעזור שנזכה לישועות נפלאות טובה וברכה בכל עניינים המקנה רצון.